נתבשרנו בצער ובכאב על פטירתו של מורנו ורבנו הרב אהרון ליכטנשטיין. הרב ליכטנשטיין, וכפי שזכה גם לכינוי רב אהרון, היה דמות מיוחדת במינה, דמות שידעה לשלב דרכים שונות ומגוונות, דמות שידעה ערכו של לימוד תורה, דמות מופת לקשר וחיבור העמוק כל כך לתורה. השהייה בבית המדרש בו למד ולימד הרב ליכטנשטיין תרמה רבות לעיצוב אישיותי כמו לאלפי תלמידיו הנוספים. הערב נעלה קווים לדמותו, נלמד זעיר אנפין מתורתו ונחשף לאישיותו המופלאה והנדירה מתוך כתבים של הרב וסיפורים על אישיותו המיוחדת. אני מתכבד להזמין את הרב פרופסור יעקב ליכטנשטיין לשאת דברים. לא אחת שאלתי את עצמי לפני שרב אהרון נפטר, מה מקומו של רב אהרון בחיים שלי? איזה מקום הוא תופס? שאלה זו עלתה גם לפני פטירתו בחייו, וכך גם הייתי מוכן שאחד הילדים שאל אותי אותה שאלה בדיוק שקראתי מהלוויה. השאלה לא הייתה מי היה רב אהרון, שאלה מקדישים לה דברי עיון שישמעו הערב, אלא מי היה בשבילך. וכאן מצאתי תמיד לעצמי את התשובה בדברי חז"ל באבות רבי נתן, פרק י"ב, אודות אהרון הכהן הגדול. כשהיה אהרון מהלך בדרך, פגע לו באדם רע ונתן לו שלום. ולאחר ביקש אותו אדם לעבור עבירה. אמר, אוי לי, איך עשה עיניי, ואחר כך אראה את אהרון, בושתי הימנו שנתן לי שלום. ונמצא אותו איש מונע עצמו מן עבירה. ואני אקרא את זה עוד פעם. כשהיה אהרון מהלך בדרך, פגע לו באדם רע, ונתן לו שלום. ולאחר ביקש אותו אדם לעבור עבירה, אמר, אוי לי, איך עשה עיניי ואחר כך אראה את אהרון, בושתי הימנו שנתן לי שלום, נמצא אותו איש מונע עצמו מן עבירה. בושתי הימנו שנתן לי שלום. זהו ראשית כל אותו רב אהרון שהכיר אותך אישי. בושתי הימנו, ולא רק אני, אלא כל אחד. לא זו שיקרת אותו אלא שהוא הכיר אותך, ידעת זאת. זה לא תמיד עזר, גם עברת עדיין את העבירה. אבל לפעמים כן, לא שהיינו ממש בעלי עבירה. אין הכוונה שהיינו, או שהייתי עובר עבירה וחוטא. אלא פשוט שלא הגעת לאותה רמה שהוא עצמו דרש, אותה הוויה. לא קיימת מה שהוא קיים והורה. אך הרב אהרון היה גם בינינו. נתת לך שלום, נתן לנו לציבוריות שלנו שלום, וגם בעולמנו. גם מי שלא היה תלמידו, אלא ישב באותו בית מדרש, קרא את דבריו, ידע דבקותו, ודבקות תורתו לעולם. מי ששאל שאלה וחיכה יומיים שלוש עד שקיבל תשובה, כי אין דבר פשוט בחיים, ודאי לא התורה. איך אמרה לי אשתו, שהרבה ילדים באו לעולם, כדי שבעלה לא הזדרג לתת תשובה מהירה. בושתי הימנו. ציבור שלם ידע שעליו להתבייש בפניו, נשמד בדרישות עצמו, גם בין אדם לחברו, גם בין אדם למקום. הוא היה הדמות ששלט בעצמו, ושלט בעצמו ומימש פוטנציאל. במובן זה בושתי הימנו. כמה דבקות בלימוד ובקיום מצוות. כמה נזהר לא לאכול לחם איזה בחוץ לארץ, כשנכנסתי לנו פעם לבית, לא אכל לחם בבית כדי שלא יעבור על ייצור חדש. חדש בחוץ לארץ. זכורה לי שפעם פספס אוטובוס אחרון חזרה לירושלים מבאר שבע, שהגיע לבקר בחורים בצבא, ושאל אם יפריע לנו שור דולק שהוא לומד קצת בלילה. הוא למד כל הלילה ממש. כמה זהירות וכמה רגישות. אהרון הכהן היה ראשית כל בן אדם. היה רגיש לא רק לענייני מצווה, אלא גם לענייני מוסר וכבוד האדם, ברמה שלא מקובלת אצלנו. אמר לנו שלום, במובן הרחב והעמוק של המילה. לדעתי רב אהרון לא זכה להכרה, לא היה ראוי. מן הראוי היה שעולם התורה כולו יתאבל בפטירתו. מן הראוי שעולם זה יגיד בושתי הימנו, גם אם לא תמיד הסכמתי לו.
לא רק עולם התורה, אלא העולם המתייחס להלכה למוסר היהדות, העולם שלנו. תודה על האמת, הרב אהרון היה אוף מוזר בנוף התורני, זאת משני סיבות לכל הפחות. אחת פוליטית והשנייה תרבותית. תורתו התרבותית לימדה לא רק שיש חוכמה בגויים, אבל שיש רוחניות בגויים. שלא יזיק לנו פעם לשון המתה לנסוג מרוחניות זו, אם נפנים אותה. אולי גם הערב נשמע על זה בהמשך הערב. אמנם אנחנו סופגים, אבל גם בלי התשעבר אנחנו סופגים את הגסות שבתרבות המערב, ואנחנו לפעמים מציינים לכך. אנחנו נמנעים להפנים את הרוח היפה שבתרבות זו. שלא לדבר, ואין לי הזמן לדבר על רב אהרון כמחדש רב אהרון כאיש תורה ממש. מי שמעוניין יסתכל באחד משבעת כרכי השיעור בישיבה, יראה שם את גדלותו בתורה. נשמע הערב שני דיונים על רב אהרון, כלם דן ומגיד שיעור, מפי רב שמואל דביר והרב גבי שינגלבסקי. דיון אחד מפי השופט ניל הנדל על השפעתו הציבורית של רב אהרון על העולם בו הוא חי. אני רואה ערב זה המוקדש לזכרו ואת הציבור שהגיע לשמוע עניין בתורתו, אני רואה בזה סימן טוב לבאות. ניסיון לומר שלא רק בושי בינינו, אלא גם יש אהדה לדרכו, לכל הפחות הבאת עניין באדם ובתורתו. שלום. אין ספק כי התכונה הבולטת ביותר ברב ליכטנשטיין היא ההתמדה וההשקעה בלימוד התורה. עליו אפשר לומר ללא היסוס את דברי רש"י על הפסוק בפרשה שנקרא שבת בעזרת השם: אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. וכך מובאים דבריו בספרו "באור פניך יהלכו". השאיפה האולטימטיבית צריכה להתמקד בתורה, לא בקמח. מבחינה רגשית, אפילו כאשר האדם ממעיט בלימוד התורה, הוא נחשף להיות מרבה. מבחינה מעשית, האדם צריך להשתדל להרבות בתלמוד תורה ובעבודת השם הישירה. לעתים קרובות, סבורים בעלי בתים שהם אלה העובדים, שיושבי בית המדרש הם בטלנים. אולם היודע תלמוד תורה מהו, מבין שהתורה היא העמל האמיתי. סוף ציטוט. וכן הביא הרב את פירוש רש"י על דברי שמאי במסכת אבות: עשה תורתך קבע. מפרש הרב: אל תהיה קובע עיתים לתורה כמו שאדם קובע זמן לשחק טניס. עשה את התורה לגורם קובע וחשוב, לציר שעליו סובב היום. על אף שחלפו למעלה מ-20 שנה מאז היותי בישיבה, אני זוכר עד היום כיצד ישב הרב מאחורי עמוד בבית המדרש, נחון על ספריו, וראשו לומש מהספרים. דבר לא הסיח אותו מלימודו. גם כשניגשו אליו בשאלה, התשובה הייתה תמציתית ועניינית, ומיד חזר ללימודו. היה זה נדיר לראותו הולך, בדרך כלל הוא רץ, וזאת כדי להרוויח עוד זמן לימוד. ידוע כי השיעור של הרב ליכטנשטיין בחדר האוכל הייתה פחות משבע דקות, ומיהר לחזור לדף הגמרא. במוצאי תשעה באב, יום האסור בלימוד תורה, היה נוהג הרב בנוהג שונה משאר בית ישראל. בנוהג שבעולם, אדם שהתענה במשך 25 שעות, לא אכל ולא שתה ולא חיזק את גופו, אם תפוגת היום ישבור את התענית במאכל ובמשתה, ואחר כך ימשיך בעשייתו. לא כן הרב, בטרם דאג לגופו, דאג למשפטו. הוא שבר את הצום בלימוד תורה שהיה אסור במהלך היום. השיב את נפשו הרעבה לתורה, ורק אז ניגש למילוי הצורך הגשמי. לרב גם הייתה שיטת לימוד מיוחדת שהלכה ופשטה בעולם הישיבות בארץ. על שיטתו הלימודית אני מתכבד להזמין לדבר את הרב שמואל דגן. באמת זה ערב מאוד מרגש, ככה צפים בראשי הרבה זיכרונות מה-34 שנים האחרונות. אני בעצם זכיתי להסתופף בצילו של הרב ליכטנשטיין במשך למעלה מ-10 שנים בישיבה, כשבשיעור שלו הקבוע, גם העברתי חבורות, בערך כ-3-4 שנים צמוד אליו ממש, ובישיבה באופן כללי 10 שנים ושמעתי הרבה משיעוריו, ולכן אני
שמח שיש לי את ההזדמנות לומר משהו קצת מתורתו, משיטתו הלימודית. אני רק רוצה להגיד איזה עוד מילה. אני זוכר כשבאתי פעם ראשונה לישיבה, פגשתי פעם ראשונה, זה היה בחורף תשמ"א, 1981, כשבאתי אליו להיבחן לקראת קבלתי לישיבה למחזור י"ד בישיבה, ואני זוכר שישבתי במבחן, הוא פנה אליי בשאלה, תגיד, כיצד אתה מבין את מחלוקת הראשונים בנושא של שבועה במקצת או משהו דומה לזה? אז היה מסכת שבועות, אני זוכר. איך אתה מבין? מה אתה חושב? הייתי בהלם. פעם לא שאלו אותי איך אני מבין ומה אני חושב בנושא של גמרא. מה אתה יודע? תסכם, מה הוא אומר? מה עם השיטות? ככה למדתי בישיבה התיכונית. פתאום, איך אתה מבין? הייתי בשוק. הייתי בטוח שלא התקבלתי אחר כך. כי ידעתי את הדברים, אבל לאפשרויות והבנות. אז זה מה שהיה הוא בעצם, הוא מאוד החשיב את הסברה, את ההיגיון ואת ההבנה הפנימית במחלוקות, כמובן להתבסס על השיטות, לא באוויר, בגלל פורח באוויר, אבל באמת להיכנס עם רמח איברים לתוך הגמרא, להיות כאילו כאחד האמוראים, ולהגיד מה אתה חושב, איך אתה מבין. ממש ככה הרגשתי, וזה מאוד העיב עליי את הלימוד, ועד היום אני באמת ממשיך את הקו שלו, גם כשאני עוסק יותר בהלכה, אבל זה הכל נובע מתוך הראייה הכוללת והעמיקה הזאת של לימוד הגמרא. אז ברשותכם, אני אביא את זה לדוגמה של שתי סוגיות שנחרטו בזיכרוני. זאת אומרת, כבר שמיד אחרי פטירתו חשבתי ככה, צפו הרבה סוגיות, ופתאום שתי סוגיות קפצו לי ככה ישר לראש, שכנראה הוא חזר עליהן כמה פעמים בהקשרים שונים. סוגיה אחת זה דין שומע כעונה, שהוא מאוד אהב, שלמדנו את זה גם כשהגענו בסוגיה בקצוקה, למדנו את זה פרק לולב הגזול, וגם במסגרת סוגיות אחרות, שומע כעונה. המקור הוא במסכת סוכה, בדף למתחת עמוד ב', שם כתוב את הנוהג בקריאת ההלל, שנהגו לקרוא פעם את ההלל, שלא כולם אמרו כמו היום בשקט, אלא אחד היה מקרא ועונים אחריו. כתוב שם בגמרא בסוכה למתחת עמוד ב', הוא אומר, המקרא את ההלל, ברוך הבא, והם אומרים בשם השם. מכאן לשומע כעונה. רש"י מסביר שכשהוא אמר ברוך הבא, הם, הציבור, לא אמרו עוד פעם ברוך הבא, אלא המשיכו והתבססו על זה שהוא אמר ברוך הבא, וזה עולה גם להם. מדין שומע כעונה, כאילו הם אמרו ברוך הבא. מכאן אומרת הגמרא שומע כעונה. היא גם לומדת את זה מהפסוקים שנאמר ביושיהו מלך יהודה, שנמצא שם ספר תורה בתקופתו, ושפן, העוזר שלו, קרא בפניו, כתוב ויקראו שפן לפני המלך, את ספר התורה, למלכים ב'. ואחר כך כתוב, ואת כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה. שואלת הגמרא, מלך יהודה קרא? הרי שפן קרא. לא מלך יהודה, הוא שמע. מכאן היא שומע כעונה. אז הרב ליכטנשטיין ככה אמר, איך אפשר להבין את הדין הזה של שומע כעונה? ובכלל, הוא מאוד אהב, הוא קרא לזה כף הדמיון. יש הרבה דימויים למדניים בגמרא, שהרב ליכטנשטיין קרא לזה כף הדמיון, כמו שומע כעונה, קלוטה כמי שהונחה, פירור כדיבור. איך מבינים את כף הדמיון? במקרה הזה, שומע כעונה אפשר להבין באחת משתי אפשרויות, הוא אמר. אפשרות אחת, שומע כעונה ממש, כלומר מי ששומע נחשב כאילו הוא עונה ממש, וזה יתחדש מגזרת הכתוב, שומע כעונה ממש, והוא מתכוון לצאת ומקשיב. אפשרות שנייה, ששומע זה רק אקוויבילנטי לעונה. אני בכוונה אומר אקוויבילנטי, כי הוא מאוד אהב את השימוש במילים לועזיות, גם בשיעורים שלו, זה חלק מהנוף שלו, דיברנו על התרבות שלו וכל הדיבור שלו, הכל אצלו התחרז לתורה אחת. אז הוא אמר, האפשרות השנייה היא כן, שבעצם שומע זה אקוויבילנטי לעונה, באמת שומע. הוא שומע, אבל זה נחשב כאילו הוא עונה, אבל זה לא ממש הוא עונה. ואז הוא תלה את זה במחלוקת הראשונים, לפי זה, ככה היה נוהג לומר, אחרי שהוא אומר את החקירה, כשנתקלים בגמרא, לפי זה אפשר להבין את מחלוקת הראשונים, במובן בתוספות, בברכות, כ"א עמוד ב', שתוספות מביא את רש"י שם בגמרא בסוכה, למתחת עמוד ב' שרש"י כותב, על פי הגמרא שם, שמי שנמצא בתפילת 18 ושומע קדושה, קדיש, אמן יש מי רבה, אומר רש"י שהוא ישתוק, יעצור ויקשיב. הוא יוצא ידי חובת קדיש וקדושה. וזה גם לא נחשב הפסקה. הוא מרוויח את שני הדברים. לפחות בדיעבד שהוא כבר עשה את זה. זה דעת רש"י. ככה נוהגים היום באמת. שותקים ומקשיבים ואחר כך ממשיכים. התוספות שם חולק עליו, בשם רי ורבינו תם, גם תוספות במסכת סוכה מאיר עליו, ובמיוחד במסכת ברכות כ"א עמוד ב', מביא את רבינו תם וירי שחולקים עליו. ואומרים, אם שומע כעונה, אז זה הפסקה, זה נחשב שהוא עונה ממש, אז איך אפשר לשתוק? הוא בעצם מפסיק ב-18, אלא ימשיך ולא ישתוק.
ותוספות מסיים שם, מכל מקום נהגו לשתוק וגדול המנהג, כדעת רש"י דווקא, בתוספות עצמו. אבל זה לכאורה הרב ליכטנשטיין תעלה את זה במחלוקת, בחקירה שאמרנו, האם שומע זה כעונה ממש, וזה כנראה שיטת בעלי התוספות, ריבי רבינו תם, לכן לא ישתוק, כי אז יש הפסקה, לעומת שיטת רש"י, ששומע זה רק אקוויבילנטי לעונה, זה לא ממש עונה, לכן ישתוק, ויוצא ידי חובת השמיעה לפחות, וככה הוא יבדח את הקדושה והקדיש. ודרך אגב, זה, השיטה הבריסקאית ידועה בצווי דינים שלה, שיש שני חילוקים, אבל הרב ליכטנשטיין, אני חושב שחידש פה גם, היה מביא גם עוד אפשרויות, שלוש או ארבע אפשרויות, ומפצל אפשרויות, ואני זוכר שגם שם, אם אני לא טועה, גם הוא הזכיר את האפשרות השלישית, שמובאת ברבינו יונה בברכות, בשם הריף ורבי גאון, שאומר שלמעשה באמת שומע זה כעונה ממש, כדעת בעלי התוספות. אבל עדיין אפשר לשתוק כדעת רש"י. למה? כיוון שזה דברי שבח, קדיש וקדושה, זה לא נחשב הפסק. בדברים אחרים, זה נחשב בנייה ממש. אבל פה, כיוון שזה דברי שבח לקדוש ברוך הוא, זה לא נחשב הפסק. זה נקרא שיטת ביניים, כמו שהוא הגדיר אותה הרב ליכטנשטיין. היה לו שיטה אחת, שיטה שנייה ושיטות ביניים. שיטה או שיטות ביניים. אז זה דוגמה לדין שומע כעונה, וכך הוא עשה נהר הרבה בכף הדמיון, בהרבה מקרים. בש"ס, שאני זוכר גם עכשיו, אבל זו דוגמה אחת לאחד מהשיטות הלמדניות שלו. כמובן, זה בקטן כל מה שאמרתי, לעומת הגדלות שלו. סוגיה נוספת שהוא אהב במיוחד, אני זוכר גם כמה פעמים, סוגיה שנקראת, סוגיה למדנית בסדר נזיקים, שנקראת קימלי בדרבמיניה. שהמשמעות שלו, שאדם שחייב שתי עונשים כתוצאה מביצוע עבירה, או שתי עבירות, הוא חייב רק עונש אחד, את העונש החמור יותר, ופטור מהעונש הקל יותר. כמו למשל, הוא חייב מיטה על רצח ותשלומים, הוא הזיק, שרף בגדים, או הזיק ממון תוך כדי שהוא רוצח, אז הוא חייב מיטה על הרציחה, גם אם הוא רצח בשוגג, הגמרא אומרת, חייבים מיטות שוגגים גם פטורים מתשלומים, הוא חייב מיטה, עונש מיטה על הרציחה, ופטור מהתשלומים על משהו, על הממון שהוא הזיק, אם זה בגדים, או גדיש, או בעלי חיים. קימלי בדרבמיניה. כלומר, הוא עומד בעונש החמור יותר, וזה פותר אותו מהעונש הקל. גם זה לומדים מפסוק בספר שמות, בכתובות, דף למדי, כתוב וכי ינצו אנשים ונקפו אישה הרע ויצאו ילדיה ולא יהיה אסון, אנוש יענש. כאשר ראשית עליו בעל האישה ונתן בפלילים. לומדת הגמרא, ולא יהיה אסון, אנוש יענש. כלומר, אם הוא לא הרג את האישה הרע, אז הוא משלם דמי ולדות לבעל. אבל אם חלילה הוא הרג את האישה הרע, הוא חייב מיתה, הוא פטור מדמי ולדות לבעל. מפה לומדים את המושג קימלי בדרבמיניה. אז גם זה, הרב ליכטנשטיין הזכיר אותו בהרבה הקשרים בש"ס, זה מופיע בסנהדרין ובבבא קמא ובעוד מסכתות, ובכתובות. אז הוא גם שם חקר, מה הדין הזה, איך אפשר להבין, כך הוא פתח בשיעור, גם בשיעור כללי וגם בשיעור הכיתתי שלו. שתי אפשרויות להבין קימלי בדרבמיניה. מה פירוש שהוא חייב עונש אחד ולא עונש שני? הוא עשה שתי עבירות. הוא גם רצח וגם מזיק, שישלם את שניהם. מה העניין של גזירת הכתוב? איך אפשר להבין את גזירת הכתוב? אז הוא אמר שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שכשיש חיוב, שני חיובים שונים, אז כשיש אחד חמור ואחד קל, אז הקל אפילו לא חל. אין פה חלות שם של חיוב, של עונש. כאילו אחד מאפיל על השני. אז אם הוא חייב מיטה, בכלל לא צץ חיוב התשלומים. לא מתחיל חיוב התשלומים. על פי גזירת הכתוב. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שיש פה שני חיובים. הוא חייב גם תשלומים בעיקר, וגם מיטה. אבל בפועל נותנים לו תשלום אחד, על פי גזירת הכתוב. כלומר, יש פה שני חיובים, אבל בפועל תשלום אחד. למה? כי לומדים את זה מהפסוקים. מה נפקא מינה? יש גם מחלוקת ראשונים, מה הדין באדם בעצם שהרג, למשל עבד, כמו המקרה בבבא קמא, או חייב מיטה למישהו אחד, ותשלומים למישהו אחר. פגע בכלים או בגדים של מישהו אחר, והרג מישהו אחר. זה נקרא, בלשון הגמרא בסנהדרין, נפשות ממון לזה ונפשות לזה. כלומר, זה לא באדם אחד, שני החיובים, אלא בשני אנשים שונים. זה מחלוקת ראשונים. מובא בתוספות בבבא קמא, כ"ב עמוד ב'. שם יש מקרה שמישהו שרף גדיש והיה עבד כפות וגדי, ליד הגדיש. אז אם העבד כפות והגדי משוחרר, והוא שרף את הגדיש, הוא חייב על העבד מיטה. משום אש, למאן דאמר יש אומרים משום ממון או משום חיצה, הוא חייב עונש מוות על העבד ופטור על הגדי. ככה הגמרא אומרת, אם העבד היה כפות, לא יכול לברוח, אז הוא אשם עליו. חייב מיטה על העבד ופטור על הגדי. זה דוגמה.
ושם הגמרא מביאה מקרה גם שהגדי שייך למישהו אחר, והעבד שייך למישהו אחר, וגם שם אומרת הגמרא שהוא פטור. ושם תוספות שואל, הרי למדנו בסנהדרין שממון הזה ונפשות הזה חייב, ואז בקיצור, לא נלאה בכל התהליך, תוספות אומר שזה מחלוקת ראשונים בהבנת הסוגיות ולהלכה בין בעלי התוספות עצמם, בין רבנו יצחק, בין רבי מרדכי שאומר ממון לזה ונפשות לזה חייב, לבין רבנו תם שאומר שאם ממון לזה ונפשות לזה, כלומר לשני אנשים שונים החיובים, אז הוא פטור. מחלוקת ראשונים ויש שם מהלכים. איך אפשר להבין את המחלוקת? לפי מה שאמרנו, אומר הרב ליכטנשטיין, זה מובן. אם אומרים שכשיש חיוב אחד, החיוב השני לא חל בעצם, חיוב אחד מפקיע מראש את החיוב השני, אין פה חלות של שני חיובים, אלא רק של אחד, אז מובן למה פטור, כדעת רבינו תם. כיוון שבכלל, גם בשני חיובים שונים של שני אנשים, גם אם הגדי של מישהו אחד, והעבד של מישהו אחר, כיוון שמראש נאמר מגזרת הכתוב שלא חל חיוב נוסף, אז זה יהיה פטור גם במקרה הזה, למרות שזה שני כתובות שונים. אבל אם נאמר שיש פה שני חיובים, רק בפועל אי אפשר לתת את שניהם, על פי גזרת הכתוב שאמרנו, אז זה כשמדובר באדם אחד, כלומר הוא גם הרג עבד של אדם אחד וגם פגע בגדי של אותו אדם, גם הגדי וגם העבד של אותו אדם, אז הוא פטור מתשלומים. כשזה ממון הזה ונפשות הזה של שני אנשים שונים, אז שם יש את שני החיובים צצים ועולים והוא חייב את שניהם. ככה החקירה שלו בדין קימלי בדרה במיניהם, האם יש פה חיוב אחד או שני חיובים, וככה הוא רק בשס עוד הרבה מהלכים על בסיס הדבר הזה. זה גם שיטת החקירות המיוחדת שלו, ועם אפשרויות ביניים שאני לא זוכר את כולם בהקשר הזה. זה לגבי הצד הלמדני שלו באמת, ואני זוכר את המחברות שלי, את הסיכומים שלי, שאני מסתכל עליהם, אני רואה תמיד, עד היום יש לי חלק קטן, צערי הרב חלק כבר במשך הזמן גנזתי, ראיתי שאני זכרתי, אבל לא עשיתי בזה שימוש מעשי, אבל כל המחברות זה ככה א', ב', ג', וכל א', 1, א', 2, א', 3, ככה כל זה מספרים באותיות. זה משקף את התורה הלמדנית שלו, המעמיקה שלו כמובן, שהוא רואה את כל השס והראשונים לנגד עיניו, עם החשיבה, השילוב של ידע וחשיבה ביחד, ניתוח מעמיק, בלי לפחות בזמן. עוד הערה לגבי הצד הרק דרכו בפסיקה. דרכו בפסיקה של הרב ליכטנשטיין, זה מאוד מעניין. אני עוסק בעיקר בתחום ההלכה, אבל הכל זה ביחד. אני הייתי עד אישית לנושא הזה, וזה קרה בדיוק לפני, בדיוק, לא בדיוק, אבל זה קרה בערך לפני 26 וחצי שנה. איך אני יודע שזה 26 וחצי שנה? אלא שאז בדיוק נולד הבן הבכור שלי, אלרועי, שהייתי תלמיד בישיבת הר עציון, אברך בישיבת הר עציון, ואז הוא היה בן הבכור, ויש פדיון הבן בשעה טובה. ביררתי שבסדר, אשתי לא לוויה וזה, הרב ליכטנשטיין לא זכה לעשות פדיון הבן, כיוון שאשתו בת לוי, בתו של הגאון הרב סולובייצ'יק, אז הוא לא זכה לעשות פדיון הבן לבנו הרב משה, אבל אני זכיתי. וידעתי שיש פדיון, אבל לא זכרתי מתי הפדיון עצמו, ביום ה-30 וביום ה-31. אחרי חודש עושים פדיון. אז באתי לרב ליכטנשטיין בסדר בוקר, ושאלתי אותו הרב, ומתי אני עושה את הפדיון? ביום ה-30 או ביום ה-31? זה היה הספק שלי. אז הייתי בטוח שהוא ככה ישר אומר לי את זה, הוא אומר לי, צריך לעיין בזה, אני... תבוא אליי בצהריים, היה עשו בי איזו סוגיה. הרי כששואל אותי, אני אומר לו את זה מיד, אולי בזכות הרב ליכטנשטיין, אני אומר לו מיד. אבל בכל אופן, אני צריך לעיין בזה. תבוא אליי בצהריים. טוב, באתי לו בצהריים, סדר צהריים משהו, אז אני באתי לרב, הרב, יש לו תשובה בקשר לפדיון הבן. אני מצטער, עוד לא הספקתי להסתכל, כבר אומר, כמעט את הקול שלו כבר, אני לא יכול בלי הקול שלו. מצטער, אני... עוד לא הספקתי לעיין, בוא נרד למשרד שלי, היה לו ספרים כנראה, הלכות. שולחן ערוך כנראה, הוא לא החזיק למעלה. בעיקר גמרות וראשונים. זה לא היה התחביב שלו כל כך, זה רק היה לאמת את ההלכות, מה שנקרא. וידוי הלכות. טוב, אז ירדנו למשרד שלו למטה, ככה היה. ממש, לא היה לי נעים, עצרתי אותו באמצע הלימוד, הרב ליכטנשטיין. היה ענק ברוחו. היה גם עוד מסתפין המיני, כמו שאמרו בהסבילים, גם אני הרגשתי תמיד ככה רעדה להיות לידו. טוב, ירדתי איתו למשרד, יושב במשרד, אני אומר, תשב, ישבתי מולו, פותח גמרא בבכורות, שאחר כך בדקתי שזה היה בבכורות מ"ט עמוד א', שם יש מחלוקת בין רב לשמואל, פדה את הבן בתוך 30 יום, האם פדוי או לא, רב אומר פדוי, שמואל אומר לא פדוי, ככה הוא ממלמל את זה ככה בינו לבין עצמו בקול שם, אני לא הבנתי אם הוא רוצה שגם אני אשמע או זה היה דרכו, לא משנה, שמואל פדוי, רב פדוי, מסתכל תוספות למעלה, מזיז דף לפה, דף לשם, אחר כך אני זוכר שהוא ישב שלף שולחן ערוך, שהיה לו כאמור רק במשרד, פתח את השולחן ערוך, בהלכות פדיון הבן, מסתכל שם גמרא,
כן, אפשר, תעזב, זה גדול. ואז ממש זה עניין של דקות ספורות, אולי 2-3 דקות. טוב, תעשה את זה ביום ה-31, ביום ה-31. כאילו, למד את זה עכשיו. כאילו, ככה, התורה, יהיו בעיניך כחדשים. אז כנראה שאם הוא אמר את זה עכשיו, הוא בקרש פה שואל, זה לא הייתה שאלה שכיחה שהוא נשאל כנראה, או דברים כאלה, אבל אני אומר שהפסיקת ההלכה שלו זה היה, וזה לא פעם ראשונה, זו דוגמה שישיב, תביאי אותה, וזה לא רק דוגמה אחת, אבל זו דוגמה שמשקפת את הצורת לימוד שלו מתוך הגמרא. הלמדנות שלו הובילה ישירות להלכה, זה לא שני דברים שונים, מקצוע ההלכה ומקצוע הגמרא. הוא חי את זה. הוא לא לומד משלב הוראה, חונים, שוטים, אולי כמו שאני עושה היום, בעוונותיי, הרב עובדיה, הרב פיינשטיין. הוא אמר, זה לא, זה, הוא ידע, הוא לא ידע, הוא ידע, כל מיני סתם. זה מהגמרא, מהראשונים זה הוביל אותו. ישר דרך הגמרא הגיע להלכה. גם השבוע אמר לי דווקא, שבוע שעבר אמר לי גם שפנגלט אמר לי, שהיה לו מקרה דומה. הוא ראה באינטרנט את הסרט שכתבתי, יש לי באינטרנט, הבאתי גם את ההספד הזה, את השיטה הזאת, הוא אמר לי שהיה לו מקרה דומה. הנה, יחיד פה, נכון? חשבתי לו שאני אזכיר את זה. לפני 42 שנה גם, אשתו עלתה לארץ, והיא לא עדיין עושים יום טוב ראשון של גלויות, או שני ימים טובים, היא הייתה קשורה איכשהו לרב ליכטנשטיין, שאלה אותו, אני אעשה יום אחד או יומיים, הוא אמר לה, בואי אליי לבית, אני צריך להיים בזה. כך הוא סיפר לי, ממש, אתה יודע, השבוע. אז כן, בא אליי לבית, התחיל לפתוח גמרות לידיו, וככה לשתף אותה בלימוד שלו, ואז הוא אמר לו בסוף, נדמה לי, תעשי יום אחד של גלויות, אם אני לא טועה. תעשי יום אחד של גלויות. היא הייתה חדשה, איך זה... יום אחד של ארץ ישראל. כן, של יום אחד כאילו, כן, ודאי, לא יום אחד של גלויות. יום אחד של יום. קיצור, אבל זה, בהרבה דוגמאות, זה משקף את הפסיקה, למדנות וגמרא, עולם שלם של למדנות והלכה, הכל, זה הכל בתוך הכל, כל העולם שלו, גם העולם התרבותי, גם העולם הכללי, אנחנו אותו יסוד, תפיסה רחבה, תפיסה מעמיקה, תפיסה מתונה. אני לא אהבתי את ההגדרה שהוא ראש הזרם המתון בציונות הדתית, אבל היה לו תפיסה מורכבת, תפיסה כללית, מעמיקה מאוד, הרבה ביקשו ממנו עצה ותושייה, ובעזרת השם זכיתי להיות צמוד אליו, ואני מרגיש שזה מלווה אותי כל הזמן, גם הדמות שלו, גם השיטה שלו. אני מיישם את זה גם בתחום ההלכה, גם בתחום הגמרא, וברוך השם, אז שיהיו הדברים לעילוי נשמתו, יהי זכרו ברוך, ויהי נשמתו צרורה בצרור החיים. הרב ליכטנשטיין היה בעל ענווה גדולה, והיא באה לידי ביטוי בראש ובראשונה במודל החדש של הנהגת ישיבה על ידי שני ראשי ישיבה. השותפות המיוחדת בינו ובין הרב עמיטל זצ"ל הייתה לשם דבר, והיא הפכה למודל לחיקוי בישיבות נוספות. הרב עמיטל הזמין את הרב ליכטנשטיין לכהן כראש ישיבת הר עציון, בעת שהרב ליכטנשטיין היה בארצות הברית ושימש כראש כולל בישיבת רבנו יצחק אלחנן. הרב עמיטל עשה זאת באמצעות מכתב ששלח לו, והרב ליכטנשטיין הגיע לביקור בישיבה. לאחר המפגש בין השניים, הרב עמיטל עמד על מעלתו של הרב ליכטנשטיין וביקש שיעמוד בראש הישיבה במקומו, אולם הרב ליכטנשטיין הסכים להצטרף לראשות הישיבה ולעלות לישראל רק אם הרב עמיטל יחלוק איתו את התפקיד. הזוגיות המופלאה בין שני ראשי הישיבה השונים כל כך, גם בסגנון הלימוד, גם בהשקפה וגם באישיות, הייתה לשם דבר. באחת השנים, הקורא הקבוע של מסי רוינה במנחה של יום כיפור, השופט טל, לא היה נוכח. והגבאי ניגש לרב עמיטל כדי לכבד אותו בקריאה. הרב עמיטל הפנה אותו לרב ליכטנשטיין, שיחזיר אותו לרב עמיטל. לבסוף הציע הרב עמיטל שהוא יקרא את הברכות, ואילו הרב ליכטנשטיין נקרא את ההפטרה. הרב ליכטנשטיין ניסה להתנגד ואומרו שהוא לא הכין את הקריאה. בסוגריים, בישיבה קוראים את כל ההפטרות ממגילות, מספרי תורה, מקלף. אולם הרב עמיטל הרגיע אותו ואמר שהוא סומך עליו שהוא יקרא אותה היטב. בספר מבקשי פניך כתב הרב ליכטנשטיין על עצמו: אני יהודי פשוט. אני אינני ייחודי, אני אדם פשוט. בדור הזה ובדורות קודמים היו מיליוני אנשים כמוני. אני מקווה שהקדוש ברוך הוא יודע שאהרון ליכטנשטיין ברמה נחותה, הוא מקבל את תפילתו שהוא נושא מתוך תקווה שהתפילה תשתפר ותלך, ושהדבקות בבורא תמלא אותו ותשפיע עליו. וכן לבבות הוא היודע עד כמה תקווה זו מלווה אותי. סוף ציטוט. כשנשאל פעם מדוע הוא לא מביע עמדה בנושא מדיני כלשהו, הוא ענה את הדברים הבאים:
להביע עמדה זה טוב כשיש לך עמדה, כשהדברים ברורים, חד משמעיים, כשיש לך תחושה שאתה מבין לא רק את נבחי המהלכים המדיניים, אלא אתה חושב שאתה יודע גם דעת עליון, את דעתו של השוכן במרומים. לא הרגשתי שיש לי את הכלים והיכולת להביע עמדה. אין לי את מספר הטלפון של הקדוש ברוך הוא כפי שיש לאחרים. אני חונכתי את ברכי דברי התלמוד על בלעם, כיצד אמר על עצמו שהוא יודע דעת עליון, אם הדעת בהמה שלו הוא לא יודע, כיצד איפה ייתכן שיש דעת עליון? רבותיי, אמר רב ליכטנשטיין, קצת ענווה, לא ענווה מפוברקת, אלא ענווה שבוקעת ועולה מתוך המציאות, שאדם מבין מי הוא הקדוש ברוך הוא ומי הוא בריאה שפלה. ענווה היא לא רק ביטוי ליראת שמיים, היא גם ביטוי לתבונה. סוף ציטוט. את שיחותיו בתענית אסתר הקדיש הרב לשכנע את תלמידיו לפנות למשימת הדור החינוך. אני מתכבד להזמין את אחד מיני רבים שפנה למשימה זו, הרב גבי שנקולבסקי, לתאר את מותו של הרב מזווית של תלמיד ישיבה. ראיתי שהרי שדיבר הרב יעקב ליכטנשטיין, הרגשתי בדקות הראשונות שנעלמו לי המילים. כי אני במשך חודש עוד לא השתקמתי מהעניין של לנסות להבין. אני חייב לומר לכם שאני הולך ליטול ידיי, משהו יוצא נדפק במוח, אם המים לא הגיעו לאן שהם צריכים להגיד, אני אומר רגע, אבל אצל הרב ליכטנשטיין הוא היה מקפיד יותר. וזה רודף אותי לכל מקום, בכל עניין. והתיאורים האלה הם תיאורים שהפער הגילאים בינינו הוא גדול, ואני יכול לומר את זה גם על צעירים ממני. אפשר לומר שיחידת זמן של עשרות שנים הרב ליכטנשטיין הותיר אלפי תלמידים שכאלה שחשים אותו בגבם כל הזמן, גם אם הוא לא נמצא, הוא נמצא. הרב שמואל, אני אתקן אותך. זה היה מסכת בבא מציעא. מי שלא יודע, הרב שמואל ואני למד בני אותו גיל, היינו גם חברותא ביחד, נדבר על זאת בהמשך. בשיר השירים מתואר מפגש שהיה אמור להיות מרגש. שיר השירים שהרב ליכטנשטיין כל כך השתמש בו בעקבות מורו ורבו הרב סולובייצ'יק. אני ישנה ולבי ער, כל נודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלטה על קבוצותיי רסיסי לילה. והרעיה מתעצלת, פשעתי את כותנתי, איך החיים בשיר וכו'. ובסוף היא מתאוששת, והיא אומרת, קמתי אני לפתוח לדודי. אבל פתחני אני לדודי, ודודי חמק. נפשי יצאה ודברו, ביקשתי ולא מצאתי וקראתי ולא ענני. מצאוני השומרים הסובבים בעיר, היכוני פצעוני. והיא חוזרת מוכה חבולה, ואומרת כך, השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. והן מסתכלות עליה, ושואלות, מה דודך מדודי? השומרים מוצאים נערה הלומת אהבה על גבול השיגעון. היא עצמה מודה ומספרת בנות ירושלים חולת אהבה אני. ובנות ירושלים מתפלאות, מה דודך לדוד? נערות מאוהבות, כבר ראינו, וכולם משוכנעות שאהובן מיוחד במינו. אבל זאת, חולת אהבה, נראית מגזימה לגמרי. ועל כן השומרים מכים ופוצעים אותה. אלו עוצמות של תסכול וייאוש חשה אותה רעיה כאשר היא מנסה בשארית כוחותיה להסביר שהדוד שלה שונה, אובייקטיבי, משאר הדודים, לא סובייקטיבי. אך מי יבין? כך בדיוק, מוריי ורבותיי, את אותן עוצמות של תסכול, וככל הידוע לי, הרוב אני מחש, וככל הידוע לי, הרוב המוחלט של תלמידי הרב,
חשים בבואנו להסביר למי שלא זכה להסתופף בצילו, על איזה דוד ענק מדובר הפעם. הרי כולנו למדנו אצל רב כזה או אחר, ומי לא מעריץ את רבו. ואיך ניתן להסביר, שלא לדבר על לשכנע, שהפעם מדובר על משהו אחר. התבקשתי על ידי המארגן הראשי של הערב, מר מיכאל בנסון, לדבר על הנושא להיות תלמידו של הרב אהרון ליכטנשטיין. מיכאל יכול להעיד שניסיתי לשנות את הנושא. אפילו הצעתי רעיונות אחרים. כל כך רציתי לדבר על תפיסתו המוסרית בקשר לקשר שבין מוסר ותורה, על צורת השיעורים שלו ועוד. אך מיכאל עמד על שלו וטען שכדי שהערב לא יהיה כבד מדי, צריך לרקחו גם בסיפורים ומעשיות של תלמידיו. אז זהו, שזה בלתי אפשרי. הסיפורים אודות הרב ליכטנשטיין לא מרקחים כלום. להפך, הם מכבידים מאוד. ולא, אין כוונתי לומר שהסיפורים מעוררים שוב ושוב את הזיכרון והכאב שבעקבות הסתלקות רבנו, למרות שגם זה נכון. כוונתי לומר שעצם החיים בצילו של רב אהרון היו מה שהצעירים מכנים היום חיים כבדים. אלו חיים שדרשו ללא מילים להיות ממוקד מטרה בכל דבר ורגע. וכאשר לא עמדת בכך, ואני מודה שזה קרה לי לא מעט, עצם הימצאותו בסביבה הייתה דוחפת לחשיבה איך מנצלים את הרגע. זו לא הסיבה העיקרית שניסיתי שלא לדבר על הנושא הזה. הסיבה העיקרית היא שאינני חושב שאני מתקרב להגדרה תלמידו של הרב ליכטנשטיין. לא מבחינת ידע ולמדנות, לא מבחינת אופי ומידות, ולא משום בחינה. ולא, רבותיי, זאת לא ענווה אמיתית. ממש לא. זו אמת צרופה. מי שהכיר את הרב, יבין ללבי. אינני תלמידו, נקודה. לכל היותר ניתן לומר שלמדתי אצלו ולמדתי ממנו מה שהצלחתי ללמוד. ובכל זאת, חזקה על הוראתו של מיכאל, ואנסה לשתף אתכם מעט ממה שיש ביכולתי לעשות. מאז פטירתו ראש חודש אייר, קראתי ושמעתי באמצעי המדיה השונים הספדים רבים על רבי אהרון. ונראה שגם חלק מהנוכחים עשו זאת וגם מכירים אותו. לכן אשתדל שלא לחזור על אותם הסיפורים, אם כי אני כבר אומר שלא בטוח שיצליח. אתמקד בחוויות שלי. אספר, כמו שסיפר בן כיתתי בישיבה התיכונית, הרב שמואל דביר, על בחינת הקבלה לישיבה, שלא כדרכן של ישיבות היום, שמסתפקות בעצם הרצון של המועמד ללמוד, הר עציון דרשה מהמועמדים להוכיח כי יוכלו לעמוד בכך. וכך אני זוכר, בסתיו 1980, נכנסנו 6 תלמידים יחד, לא פחות, למשרדו של הרב. כן, אני אזכיר את השמות. אגב, כל 6 התקבלו וכל 6 באו ללמוד. משרדו של הרב, הרב ישב על כיסאו, לפניו שולחן עמוס ספרים, שעליהם אולי לדבר בהמשך, אם יספיק הזמן, הושיב אותנו בחצי מהגל ושאל, איזה מסכת בפרק אתם לומדים? ענינו. הרב מציע פרק ראשון. לתומי, הרב לא לקח שום ספר לפניו, ולא פתח גמרא, והתחיל לשאול. זו הייתה תחילת ההלם. הרב העביר את השאלות מחבר לחבר. השליטה והעומק שאלותיו היכו בנו ללא רחם. הרב שאל שאלות שלא כתובות בגמרא. כל כך התרשמתי, שאת אחת מהשאלות אני זוכר עד היום, למעלה מ-30 שנה. שעה וחצי ערכה הבחינה. הבחינה הסתיימה. יצאנו מחדרו, ואני הבטתי סביבי וראיתי שכמוני, גם 5 חבריי נשענים בפוזות שונות על הקיר כמי שמבקשים להחזיק עצמם שלא ליפול. זה
זה היה המפגש הראשון שלנו עם רב אהרון. במהלך השנים, ככל שההיכרות הלכה והעמיקה, וגם הידע המצומצם שלי התרחב מעט, ואיתו יכולת ההכרה, כך ההבנה שמדובר בגאון נדיר קנתה לה שביתה בדעתי. מי אני כאדבר על עמדנותו וגאונותו? אז אספר סיפור מבחוץ. בשנה השישית ללימודיי בישיבה, הצטרפתי יחד עם החברותה שלי הרב גביר, לקבוצת הלימוד הקרויה חבורת. בקבוצה זו היו בין 15 ל-20 בחורים. מהמבוגרים בישיבה, אנו היינו הצעירים ביותר בקבוצה. ייחודה של קבוצה זו היה שבכל שבוע היו שני מפגשים. בראשון היה הרב ליכטנשטיין מוסר שיעור. ואת השני, אנו התלמידים, בכל שבוע זוג אחר. המתח היה נוראי. זוג שנדרש למסור שיעור התכונן רבות. אנו התכוננו לשיעור כשבועיים. על פי המקובל, בשעה היהודה הייתה הקבוצה מתפצלת לשתי קבוצות, כל חברותה מתפצל לפה ולפה, כאשר הרב עמיתה נכנס וזצל ונכנס ושומע את הקבוצה האחת, את הדובר הראשון, והרב ליכטנשטיין בשנייה. לא ידענו מראש איזה ראש ישיבה ייכנס לאיזו קבוצה. אני קיוויתי רבות, אני מודה, שהרב עמיתה ייכנס אליי. תקוותי, נכזבה. הרב ליכטנשטיין נכנס אליי. זה היה בצורה מאוד פשוטה. הרב עמיתה ניגש לרב שמואל, נו, איפה אנחנו נכנסים? ולפי זה הבנתי מי בא אליי. הרב ישב כדרכו בסוף הכיתה. רבותיי, מחילה, נמנם לאורך כל השיעור. לא, לא עצם עיניים. העט נפל, הדפים התהפכו. הוא ישן. אני אומר לך. במשך כל השיעור העסיקה אותי רק שאלה אחת. מה הוא יאמר בסוף? ובעיקר איך? בסוף השיעור תמיד הוא היה מבקר, והרי הוא נרדם. סיימתי, הרב הזדקף בכיסאו והחל לומר את דבריו. נשארתי בפה פעור. הוא ידע לחזור על כל מה שאמרתי. ישר והפוך, והעיר במקומות שמצא לנכון להעיר. עד היום אין לי מושג איך הוא עשה את זה. עוצמתו של הרב התפרסה על כל תחומי התורה. שליטתו בספרות הראשונים הייתה דבר שאינו מתחרים. כמה בארץ פה, באותה תקופה, הכירו לא מתוך ציטוטים בטור את הספר עצמו, כמו רביה, רבן ועוד כאלה, בדרך כלל רק צוטטו, אבל הכל אצלו על השולחן, בראש, ועובר אליהם. כך גם הייתה דרכו בפסיקה. זכורני כאשר בחורף 1983, במוצב עמוק בלבנון, מספר דקות לפני שבת, התעוררה שאלה הלכתית, כאשר המשמעות של הפסיקה היא, האם נאכל כל השבת רק מזון קר, או גם מבושל. הזדמנה לי הזדמנות, הגיע טלפון שדה לשטח, אז זה טרום עידן הפלאפונים. התקשרתי אליו הביתה, חצי שעה לפני שבת. הצגתי את השאלה, הסתערה דממה. הרב מלמל משהו, ואז אמר, זו מחלוקת רשב"א וריטב"א, יש שתי דעות בשולחן ערוך, אני רק צריך לבדוק מי הראשונה ומי השנייה. בתוך 20 שניות הייתה לי התשובה. הוזכרה הרבה בהצדדים השונים היראה שהייתה לתלמידיו ממנו. אבל היראה הזאת הייתה משולבת באהבה. איך זה הולך יחד? אינני יודע. אבל אצלו כן.
לפני כל פנייה אליו התהפכה הבטן מספר פעמים. ולא כי הוא לא היה מקשיב, ולא מפני שחששת מה הוא יאמר, מפני שנראה היה לנו שאנו עוצרים